אדוני ראש הממשלה, אנחנו מתאגיד השידור הציבורי, אנחנו מצלמים פה סרטון, אתה רוצה להשתתף אולי? הכנו משחק על תקציב המדינה. אני לא יכול. את רוצה אולי להצטלם לאיזה סרטון? אולי אתה מוכן להצטלם לסרטון קצר שאנחנו עושים? לא? כולה כמה לחיצות באייפד. אולי אתה צודק? זה מאוד מעניין, השאלה הזאת. קיבלתי 66, זה לא עובר.